אז אנחנו נמצאים במצב שאנחנו מבקשים ללמוד את תפקיד הזעיר אנפין כדי לראות איך המלכות מתקדמת. אז האנושות התקלקלה ועכשיו צריכה להתפתח שוב. ברגע שרוצים להתפתח, צורת ההתפתחות של האנושות היא לא שיהיה להם יותר מטוסים או אינטרנט יותר מהיר, עם סיבים או בלי סיבים, לא זאת ההתפתחות. ההתפתחות היא שתהיה יותר אמונה. זאת ההתפתחות. אמונה כמובן אמיתית. זה נקרא שאת השכינה רוצים להוריד, שלא תהיה מסולקת. כשהיא מסולקת, אז לא מאמינים ביחד. עכשיו, כולם מבינים זה. אבל קשה לשלם את התשלום של האגו והרצון הפרטי בשביל להגיע למקום הזה. לכן מה שבא אברהם אבינו, ועשה תנועה, הוא עשה תנועה של גילוי האלוקות בעולם, זה היה גילוי האלוקות שמעבר לחומר, הוא אמר בואו תתחילו להאמין בזה. פה מתחילה האמונה. והוא עשה את התיקון הראשון מבחינה פרטית, ועם ישראל עשו את התיקון מבחינת עם, שיצאו ממצרים, יצאו מהתפיסה הזאת של מצרים. כשיצאו מתפיסת מצרים הגיעו לבחינה הגימל של השכינה. מבחינה הגימל הזו של השכינה הלכה והתקדמה, ועם ישראל, אחרי שנכנס לארץ ישראל והתיישב בארץ, עד שהגיע זמן שלמה המלך, שבזמן שלמה המלך הגיעו למדרגה הוו, שזה דיווג עצום, זה נקרא מדרגת נשמה, אבל של מדרגת חיה כבר. זה כמעט מדרגת חיה ממש. שם היה בלבול גדול, היה חורבן בית ראשון, לא בזמן שלמה המלך, לא בזמן בניית הבית, אלא יותר מאוחר. וכאשר נחרב בית המקדש, חזרו למדרגה הגימל. אבל משווה פה, בלימוד של היום, בין מדרגה הוו למדרגה הגימל. אומר לכאורה, בשניהם יש מדרגת גדלות. אם כך, מה ההבדל בין מדרגה הגימל למדרגה הוו? אז בשיעור הקודם למדנו רק שחזרה למדרגה הגימל היא חורבן. ויציאת מצרים היה דווקא גאולה גדולה מאוד. זה מכיוון שאנחנו מסתכלים באופן יחסי. באופן יחסי, הגאולה ממצרים היא התקדמות, כי עברנו ממצב הבית למצב הגימל. כי לא הייתה אמונה בעולם. כל האומות נשלטו על ידי מצרים. אני לא מדבר היסטורית, אני מדבר רעיונית. כל התפיסות של האדם היו נשלטים על ידי התפיסה של המקום הצר הזה, של התפיסה הגשמית המדעית. לכן המדע היה שם מאוד מפותח. התפיסה של המחשבה הייתה מאוד מפותחת. היכולת לצאת מהתפיסה הזאת המדעית, זה נקרא גאולת מצרים. לומר, יש בורא בעולם. אנחנו הולכים לעבוד את הבורא. אף עם, אף עבד, לא יכול היה לצאת מהתפיסה הזאת. כל התפיסה הזאת של תפיסת מצרים, של מה יצא לי מזה, מה אני חשוב, ולדבר כל הזמן רק על עצמי, זה מצרים. כשאדם מגיע למדרגה שהוא יודע שהוא כזה, הוא צריך גילוי גדול. כשמירים לאדם והוא במצב טוב, הוא יכול עוד לקבל את זה שיש כזה דבר, אם לא, הוא רק מתרגז שאומרים לו את זה. למה? כי זה מטריד. מה, מצרים שולטים עליי ואת אומר לצאת ממצרים? עד שאדם מרגיש שמעבדים אותו ממש בפרך. שזה שהוא צריך לדבר על עצמו כל הזמן, הוא לחשוב רק דרך עצמו, גם אם הוא יודע לא לדבר על עצמו, אבל זה רק משחק. הוא באמת חושב רק על עצמו, ורק מה יצא לו מזה, הוא נמצא בקליפת מצרים. ואז מצרים שולטים עליו, ואז לא טוב לו. גם אם הוא אומר, חיים דבש, זה לא אומר שזה טוב לו. אלא, מה זה אומר? זה אומר שהוא תמול במצרים. ואדם צריך להתחיל להרגיש שהוא עובד עבודת פרך. אם הוא לא מרגיש שהתפיסה של האני שלו מעבידה אותו בפרך, אז הוא לא יוצא גם לצאת ממצרים. הוא לא יצעק להשם, תעלה זעקתם להשם, לצאת ממצרים. הוא לא ישלח לו את נקודת האמונה, את רעי הממנה, את משה רבנו, כדי שיוצא אותו ממצרים. על זה נאמר יותר ממה שהמדריך
מוצא את החניך, כך, יותר החניך, ברגע שהוא מוכן, המדריך מגיע. הקדוש ברוך שולח את המדריכים הנכונים, כאשר אנחנו מרגישים שאנחנו מוכנים כבר, מוכנים לקבל את ההדרכה. אבל אנשים שהם גאוותנים, הם קשה להם לקבל הדרכה. הם מוצאים את עצמם פעם אחר פעם, נלחמים עם אותם דברים, יודעים שזאת לא הדרך להילחם בדברים הללו, וחוזרים. אולי לא נעים להגיד זה ככה, אבל כך אומר הזוהר, כמו כלב עכשיו על קיאו. ולמה לנו לבוא למקום הזה? אז זה היה מצב של גאולה מאוד גדולה, גאולת מצרים. אומר, הגדלות שונה. במה הגדלות שונה של בחינה ג' לבחינה ו'? אומר שבחינה ג' שם האור היה מאיר רק בחוכמה, בינה, דעת, חסד וגבורה. אבל הגדלות, נכון, אבל הגדלות לא אפשרה להאיר לנהי. מצד יעקב היה גדלות. מצד ישראל הם עוד לא נכנסו לארץ ישראל, אז לא היה גדלות. זאת אומרת, לא הייתה מדרגה של מדרגת חוכמה, שעם ישראל צריך להגיע למדרגת חוכמה. אז לא הייתה, לא היה גילוי של חוכמה במדרגה. גילוי של חוכמה היה בבית ראשון, במדרגה אבל, אפילו בימי החול, לא רק בתפילות. היום, זאת אומרת, אחרי הגלות, אפשר בתפילות להגיע להרגשה של מדרגה אבל, לזמנים, חלק מהאנשים. במדרגה, למה לא העיר האור להוד יסוד, לנצח הוד יסוד, וגם לא לתפארת? אז הוא אומר שיש הוד ראשון והוד אחרון. הוד ראשון והוד שני. ההוד הראשון זה ההוד שעלה למקום גבורה. שם הוא מקבל הערה. במצב הג' גם. אבל ההוד החדש שהגיע, כי כשעוברים ממדרגת קטנות למדרגת גדלות, אז מקבלים נהי חדשים. אז הנהי החדשים לא קיבלו הערה. זה היה בגאולת מצרים. כי לא נכנסו לארץ ישראל. כי אדם לא יכול, גם כשהוא נכנס לגאולה, להשתית את זה על כל הבחינות שלו. יכול, בחלק מהדברים עוד עדיין להבין שהוא בגאולה, אבל לא כל מערכות חייו יכולים להיות במקום הזה. לעומת זאת, כשנבנה בית ראשון, זאת כבר הייתה מדרגת חוכמה, ויכול היה להעיר גם לנהי. אם כך, למה לא היה גמר תיקון? כי עדיין הקו האמצעי לא יכול היה לקבל אור ולהתפשט לגמרי ולבטל את צמצום ב', שתהיה הערה שלמה והכל יהיה מתוקן. מה היה חסר? לא הייתה הערה לתפארת, יסוד ומלכות. שזה נקרא קו אמצעי. היה הערה לדעת, אז התיקון הוא בבחינת הדעת, בבחינת המוחין, אבל זה עדיין לא מתפשט ללב שנקרא תפארת, ובטח לא ליסוד, לצורות הזיווג, ולתיקון של המלכות. זה יהיה לאט לאט מתקנים, ובגמר תיקון נוכל לתקן גם את המדרגות הללו, שזה יהיה המדרגה הזין. אז בואו נסכם בנקודות מה שאמרנו. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בשיעור זה אנו מבחינים בהבדל בין מדרגה הג' למדרגה הו'. נקודה הבאה, במדרגה הג' אף על פי שעברו לגדלות, שמקבלים אורות הנשמה, אולם הערה זו מאירה רק בחוכמה, בינה, דעת, חסד וגבורה. ואינה מהירה בנהי החדשים. נקודה הבאה. למרות שנאמר שמהירה בהוד, יש לומר שמדובר על הוד ראשון,
שעלה במצב הגדלות למקום הגבורה. אולם בהוד החדש אינה מהירה. נקודה הבאה. במדרגה הוו, שהיא כבר מדרגת חוכמה, מהירה הערת הגדלות בחוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, נצח ועוד. נקודה הבאה. בהערה זו אנו רואים שגם נצח ועוד החדשים מוארים. אולם תפארת יסוד ומלכות אינם המוארים. הם יוארו במדרגה הזין. עד כאן היום, תודה רבה.